וואי, תגידי, אתם עושים פה טריידים? מה זאת אומרת? ברור, זה כתוב לך כאן. אשכרה, ואם אני צריכה תיקון לאופניים? נו, מה הבעיה? יש לנו מעבדה מקצועית, זה כתוב לך כאן. הנה, הם באמצע התקנה. מעניין אם הם מוכרים בסיטונאות גם. אני שומעת אותך מלחששת, והתשובה היא כן, זה כתוב לך כאן. הלו, עוד מעט תגידי שאתם מוכרים מהיבואן לצרכן. ברור שמהיבואן לצרכן. אם היית יודעת לקרוא, היית רואה את זה. העיקר שמנו שלט חדש. האמת שאני יודעת לקרוא, לא כתוב לכם מה המחירים אבל. מה זאת אומרת? כי את זה את צריכה לשאול אותי. יש לנו 3 דגמים. 2 מהם זה הדגמים היותר זולים. קורשי דיבייק מיני פט וקורשי דיבייק הרגיל. 3,999 במקום 5.5 בכל מקום אחר שתחפשי. ויש לנו את הקורשי דיבייק פרימום שהוא הכי נמכר אצלנו. 5,600 במקום 6.5. אם מצאת יותר זול מאיתנו, האופניים שלך. טוב, בואי תביא לי כבר מארז חינם וזהו. כן, אז לא תצליחי להתקיל אותי. כל מי שעוקב אחרינו בטיקטוק ובאינסטגרם וקונה מאיתנו אופניים, מקבל מארז מתנה בשווי 1,000 שקלים. מעמד לטלפון, מנעול וקסדה. מתנה מאיתנו, רק אם אתם עוקבים בטיקטוק ובאינסטגרם.